שלום כולם, שבת שלום למי שצופה וצופה בנו כרגע כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-25 ביוני 2016. איזה ימים וכמה שינויים וכמה תהפוכות. תראו מה קרה עם בריטניה פורשת מהאיחוד האירופי. איזה ימים של החלטות. כן, גם צ'רצ'יל על החולצה שלי. מעניין מה הוא היה אומר על ההחלטה האנגלית לפרוש מהאיחוד האירופי. אז ככה, קודם כל, תיקון טעות מאתמול, ותודה למי שהעירה לי על כך, מי שהייתה חדה מספיק בשביל לשים לב. דיברתי אתמול על המתח ועל העייפות שאנחנו חווים בימים האחרונים, ובטעות אמרתי שזה בגלל 150 המעלות בין מרקורי לפלוטו, כמובן שהתכוונתי ל-150 המעלות בין מרס לאורנוס. אספקט שעדיין נמצא איתנו ויהיה איתנו גם בימים הקרובים, אספקט שמכניס הרבה מתח, מכניס פתיל יותר קצר, מכניס עצבים, ומכניס הרגשה שהאנרגיות שלנו צריכות לפעול הרבה יותר כדי להוציא פעולה הרבה יותר קטנה. כאילו כל תנועה שלנו היא במעלה הזרם. כאילו אנחנו צריכים לבזבז הרבה גז כדי להגיע לתפוקה מינימלית. אז באמת, take it easy, וצריך לפעול ביעילות אנרגטית מקסימלית, לא להוציא אנרגיה על דברים שאנחנו לא צריכים. ובעניין הזה, שוב, אני חוזר ואומר, הוויקנד הזה הוא חשוב להטענת הבטריות, והיום יש לנו יום נפלא להטעין את הבטריות האלה, יש לנו ירח בדגים, במשולש לשמש, זמן נהדר ליהנות בו, פשוט לשחרר קצת את הקולר, לשחרר קצת הרסן, ופשוט להירגע וליהנות ולהיות בטבע ולהיות עם משפחה ולעשות דברים נעימים ורקים וארטיסטים ושאתם אוהבים, דברים שיכולים לשטוף אתכם מהאנרגיות ומהמתח של היום-יום. יש גם משולש לוונוס אחר כך, שנותן ליום הזה צבע, שבו אנחנו יכולים ממש לספק גם את הגוף החושי שלנו. אוכל טוב, שתייה טובה, חברה טובה, מערכות יחסים נעימות. כל זה נהדר, והוא נצמד לנפטון בלילה, זמן שבו בכלל אנחנו רגישים, ארטיסטים, מחוץ לעולם הזה, כולנו בשנטי בנטי שלנו. אבל גם אנחנו יכולים להרגיש קצת מדוכדכים שהשבוע מתחיל מחדש. שני האספקטים האלה משויכים לנפטון. אז זהו, זמן טוב בשבילנו להירגע, להיטען, תעשו את זה. מגיע אלינו יום ראשון, לא פשוט, אבל אנחנו נוכל לו ביחד. תודה שאתם מקשיבים, וכמובן שאני מאוד מאוד אשמח לשמוע מכם, גם בנושא של הרצאות, אירועים פרטיים, גם בנושאים של כיתות לימוד, שיעורים פרטיים וכמובן ייעוצים אישיים. תהיו בקשר. כן, בועז פיילר? כן, וג'ורג'יה. בואי. נהיית כוכבת פה בווידאוים. אז יש לכם באמת שבת שלום מכולנו, ולהתראות. ביי ביי.